היום חמש תכונות של אישה שגברים מתאהבים בה ועפים עליה, ואף אחד מהם היא לא יופי, לא שפתיים מלאות ולא שום דבר שקשור לחיצוניות. אז על זה אנחנו נדבר היום. אני שרנו, אני מנטור לדייטינג לזוגיות, ואני עוזר אנשים לחזור לציר הכוח. אני ממליץ לכם מאוד על הקורס שלי, רק 285 שקלים, 45 סרטונים שיחזירו אתכם לציר הכוח. יש פה לינק גם על הקבוצה שלי, מה לענות ל-24/7, מנוי חודשי, תמיכה, חבל על הזמן, ממני קודם כל, וגם מהבנות בקבוצה שהן מקסימות. אז זה ההמלצות שלי. אז בואו נדבר, מה התכונות, מה חמש התכונות של אישה כזאת? דבר ראשון, והכי חשוב, אני מוכנה לוותר. מה זה מוכנה לוותר? נשים אומרות לי, הוא כל הזמן רוצה פגישות ספונטניות, אבל אני רוצה שקבעתי מראש. קודם כל זה מכובד לקבוע מראש, אני לא עכשיו בא לי פיצה, ודבר שני, כאילו אני גם לא מוכנה באמת בספונטני, אני צריכה להתכונן. אז אני אומרת לו ואני מתלוננת לו, לא. שהוא מנסה לקבוע איתך ספונטני, גם אם לא נפגשתם מלא ימים, תגידי, לא, אני לא יכולה. זה הכול, תכף אני אגיד מה עוד להגיד, אבל לא מאמין. אני לא יכולה ספונטנית, אני אוהבת מתוכנן, מצטערת, לא יהיה פגישה, מוכנה לוותר, אז לא ניפגש שבוע, לא יקרה כלום. מוכנות לוותר, זה הכוח הכי גדול של כל אדם, בכל דבר. אני מסביר לכם גם בשוק, המוכר אומר לך 300, אתה אומר לו 50, אומר לא, אתה אומר לו אז אין בעיה, אני הולך, אתה הולך, המחיר יורד. מוכנות לוותר זה הסוד והכל, זה בינך, בינך לבין הרצון שלך, המוכנות לוותר, זה דבר ראשון. דבר שני, ויסות רגשי. מה זה ויסות רגשי? אני מרגישה חרדת נטישה, הוא הלך, הוא לא כתב לי, אולי אני מרגישה שהוא לא רוצה אותי, אולי אף אחד לא רוצה אותי. ויסות רגשי, הרגשות העזים האלה עולים, אני יכולה לעשות סוטינג, מה שנקרא באנגלית, ויסות רגשי לעצמי, להרגיע את עצמי, יש לי כלים חוץ מלכתוב לו, להסתכל לו בוואטסאפ, להסתכל לו בפייסבוק, לעקוב אחריו ולהתקשר אליו, חוץ מלעשות פעולות קשורות אליו. אני יכולה להרגיע את עצמי, אני יכולה לחבק את המקום הזה, אני אגיד, אני מכירה את המקום הזה, כשרגשות עולים, אני יכולה להרגיע את עצמי, והם לא מנהלים אותי, זה קוראים את זה ויסות רגשי, ואז אני לא שפחה של הרגשות שלי והרצונות שלי, לא, אני יכולה להרגיע את עצמי, אז יש לך חרדת נטישה, מכירה אותך, אהלן חמודה, הכל בסדר, לגרום לי להציץ אפילו שנייה בוואטסאפ שלי, אני אעשה דברים אחרים שעוזרים לי, ואנחנו לא מדבר על איזה דברים יכולים לעזור לי, להרים אותי. ולהציץ לו בטלפון, דרך אגב, הוא מוריד אותי. אוקיי. שלוש, אוהבת להיות לבד. לא צריכה, לא אוהבת. אוהבת את החברה של עצמי, גם ברגעים הקשים. אוהבת את חברתי. זה א' ב'. אם אתה לא אוהב את חברתך, למה שמישהו אוהב את חברתך? למה? אתה אוהב את חברתך, כיף להיות איתך. כיף לך להיות עם עצמך, לקרוא ספר, לקיים, לטייל. תמיד אומרות לי נשים, מה, ואם אני אטייל לבד, זה נורא פתטי. לא, זה לא פתטי. פתטי זה הצורך תמיד באנשים. הכל בסדר להיות מופעת, להפר. זה הזדמנות להכיר את עצמך. אני כל יום יושב בלילה לפחות 30 דקות לפני השינה, על הגג לבד, באוויר, אתמול היה רוח נעימה. פוגש את החרדה, את האיש, לא שאני רגוע, בנות שלא תבינו לא נכון, את החרדה, את האיש, את הכל. פוגש את עצמי, לא את הסיפור שיהיה עצמי, פוגש את עצמי. ומתיידד עם עצמי, ואומר, כל הסיפור והמזג אוויר הפנימי, זה לא אני. אני הוא זה שצופה בזה, מכיר את עצמי. לאהוב את הלבד שלכם. זה הסוד בהכל שאתה אוהב את הלבד. כולם רוצים להצטרף אליך ולהיות איתך. תלמדי לאהוב את הלבד שלך. ואין סיבה שלא תלמדי לאהוב את זה. אין שום סיבה. כיף, את בן אדם כיפי, וכיף להיות איתך, תהני עם עצמך. דבר רביעי, יש לך חיים. אז זה מעבר ללבד. אני כל הזמן אומר, יש לי חיים, אני נורא עסוקה, זה לא יש לי חיים. בואו, נשכח בזה. זה לא אני נורא עסוקה, לא אני חייב. יש לי חיים, אני אוהב, ואני מעדיפה היום להיות לבד, מחר עם הירח, פה אני רוצה להיות עם הילדים, פה אני רוצה, אין לי ילדים, פה אני רוצה להיות עם חברה, פה אני רוצה להיות עם הידיד האום, ופה אני רוצה ללכת לפילאט, פה אני סתם מטיילת בים. כן, יש לי מלא עדיפויות, החיים שלי הם בעדיפות יותר גבוהה ממך. החיים באופן כללי בעדיפות על עולם חפש, הוא מנסה להיות חלק מהחיים שלך. לא את מנסה להיות חלק מהלוח זמני והחיים שלך. הוא מנסה להיות חלק מהחיים שלך. זה יש לי חיים. יש לי משהו יקר שאני לא מוותרת עליו בקלות, ובכלל לא מתכוונת לוותר עליו. אני לא מתכוונת בזוגיות החיים שלי ימשיכו. אני רק יוסיף עליהם עוד, ואני לא אוותר על החיים שלי. יש לי חיים, צריך להיות לך את הדבר הזה. אני והחיים שלי, שאני אוהבת אותם.
ואני מעריכה אותם ולא מבטאת עליהם בשביל אף אחד. ואז הם הצטרפו אלייך. הם רוצים להיות חלק מהחיים המדהימים האלה שיש לך. אם את מאמינה שאין לה חיים והוא יביא לחיים, אנחנו כבר בבעיה. ואחרון, אני אוהבת ולא מתלוננת. אז אם נחזור לדוגמה הראשונה שלי, שהוא רוצה פגישות ספונטניות, ואת אומר לך, בואי נפגש היום בספונטניות, ואני נפגש עם ארבע ימים, ואני מתגעגעת. ואת אומרת, לא מאמין, לא נפגש היום. היום אני עושה ציפורניים, היום אני עם הירח. כן, לא עסוקה, יש לי כל מיני דברים, אבל אני מתה עליך, אני מתגעגעת. עכשיו את יכולה להגיד לו כמה את אוהבת לו, כשאמרת לו לא, הכל הולך. אוהבת אותך, מהמגע שלך, מהכל כיף איתך. אז למה את רוצה להיפגש? כי לא, היום לא, היום אני, יש לי כל מיני עיסוקים קטנים שלי. תראה, איזה כיף, תתגעגע, גם אני אתגעגע. איזה כיף יהיה. יכולה להיות הכי אוהבת. ומה להתלונן? אני לא מתלונן שאתה קובע ספונטני, אני פשוט אומרת לא. אני לא מתלונן ואני אוהבת. אבל אני מוכנה לוותר, אני יודעת להגיד לא. יש לי חיים, אני אוהבת את הלבד שלי, זה הכל. אז אני אישה אוהבת שלא מתלוננת. אין סיבה לקסיקון להתלונן. לא, בציר הכוח אין כלומות. בציר הכוח זה אין לי מסוים שמתאים לי, לא מתאים לי, אני לא הולך, אני הולך לדרכי. אין מה להתלונן. האחר, אני לא מנסה לשנות את האחר, כל בסדר. אבל אני פועל כך שמתאים לי. אז אם אתה רוצה להצטרף לי, כן, יש איזה דברים שצריך לעשות, לא תצטרף, לא תצטרף. תלוי בך. אני עושה את שלי. לא מתלוננת אף פעם. וכל היום אני בדיון עם נשים שבאות אליי ואומרות לי, אבל לשתף את עצמי, אני רוצה לשתף את עצמי. מאמי, תיזהרי מי לשתף את עצמי, שזה בעצם תלונה ובקשה שאחר יפתור לך משהו. זה לא לשתף, זה להגיד, לא נעים לי כרגע, לא אני מרגישה איזה ריחוך, אני הולכת הביתה, אני אדבר מחר. בעיה, אין שום בעיה. או להגיד, שם, תשב שם, אני אהיה שם, אני רואה שם משהו מרוחק בינו, הכל בסדר. אני בענייניי, אני משתף את מה קורה לי, לא. בוא נשתף, אני מרגישה שאתה לא מספיק רוצה, זה לא לשתף, זה להגיד משהו על האחר. אתה כזה, אתה כזה, לא, אין מה לדבר על האחר. דבר עלייך, תגיד לעצמך, תדאגי, הוא ישתנה, יקרה לו מלא דברים, ואם לא, הוא ייפלט מהמערכת. אוהבת, ואף פעם לא מתלונן, כי לא מתלונן, זה לא בציר הכל. למה להתלונן? אתה יכול ללכת, אתה יכול לעזוב, אתה יכול לשחרר, אתה עושה משהו אחר. הכל בסדר. זה קשה להיות אוהבת ולא מתלונן, אבל אם את יודעת להגיד לא ולהיות אוהבת ולא מתלונן, וואו, ויש לך ויסות רגשי, מוכנה לוותר ואוהבת את הלבד שלך, הם מעפים עלייך. אז אם את לא מצליחה לעשות את זה לבד, תבוא אליי, נעשה ביחד את העבודה הזאת, לכי על הקורס שלי, תהיי בקבוצה שלנו, שזה התמיכה שאנחנו עושים שם, גם אני. זה לא רק מה לענות לו 24/7, אלא זה בעצם מה הביטוי שלי, איך אני מתמודד, איך אני מביאה את כל זה בתקשורת עם גברים, את כל חמשת הדברים הללו. אז להיות לבד, אז אמרנו, תלמדו רגע להיות עם עצמנו. לבד, בגג, בלי שהמחשבות, המחשבות לוקחות, אני מחזירה את עצמי, אני פה רגע עם הרגע הזה. מה יותר כיף? מה יותר מרתק מלהיות עם עצמי?